בכבוד, כבוד הרב. רק רוצים להתחיל? טוב, בעזרת השם. אז אנחנו פרק נ"ב, בעזרת השם יתברך, ממשיכים בשעה טובה ומוצלחת. דיברנו שבוע שעבר, סיימנו את הסוגיה, אתם זוכרים, על נושא שכל המצוות שלנו, הקדוש ברוך הוא בכוונה עשה אותם גשמיות. כמו לדוגמה תפילין, זה גשמי, זה פרה, זה כבשה, זה לא משנה אם זה בהמה דקה, בהמה גסה. הציצית שאנחנו מתרדפים זה צמר יחלים. כל המצוות שאנחנו עושים, אתרוג, זה משהו שבא מהצומח, זה דברים גשמיים שאתה נוגע בהם. ועם כל הגשמיות הזאת אתה מצליח להגיע לשיא הקדושה. וכלומר אם אתה רוצה להיות חזק בעבודת השם, זאת אומרת היין שאתה שותה בשבת, אתה מניח תפילין, הסיבה שהמצוות מלובשות בכל מיני יענים גשמיים, כי כגודל הקדושה העצומה, כך גודל ההסתרה שמסתיר הלבוש המגושה מאוד שהשם בחר להלבישם. בציצית, בתפילין, באתרוג, בלולב, בדברים הגשמיים. אוקיי, אף על פי שאתרוג אחרי ליל השנה הרבה, מה הוא שווה? הוא לא שווה כלום, זורקים אותו. בוא נשמע, לפני שבועיים השקעת עליו 200 שקל, 100 שקל, 300 שקל, יש גם כאלה 1,000 שקל מהמגזימים, אבל השקעת שם כסף, מה קרה? לולב, בוא נשמע, 70 שקל, 100 שקל, 80 שקל, עכשיו אתה איך אומרים, זרקת אותו בבוידם עד לשרפת חמץ של פסח, אין לו בו משמעות, אתרוג, 1,000 שקל. כן, כן, יש כאלה מדומיינים, ברוך השם, אז אנחנו... יש כאלה בדמיונות. אז רק ככה אומר. אז אנחנו בדיבור המתחיל בבעל התניא בפרק נ"ב, ובירידתה. אז אמרנו, הנשמה שלנו בירידתה מעולם לעולם, גם השכינה, זאת אומרת, גם השראת השכינה, זו השמחה שהקדוש ברוך הוא. איך משרים שכינה? כל דבר טוב שיהודי עושה בלי פנייה, זה משרה שכינה. אמרנו, מה זה פנייה? לדוגמה, בן אדם לומד תורה כדי שיקרא רב, כדי שירוויח כסף, כדי שיעשו לו כבוד. זה לא לשמה, זה הכוונה, יש לו פנייה כלשהי. אפילו כדי שרוצה להיות תלמיד חכם. הוא בא לכולל כדי להיות תלמיד חכם. זה גם סוג של פנייה, הוא רוצה משהו. או כדי שיהיה לו פרנסה, אפילו לא כדי שהוא ירוויח מזה כסף. כביכול, שמעתי שללמוד תורה זה סגולה לפרנסה. נכון, שב תלמד תורה, בעזרת השם פתחו לך כל אוצרות השמיים. לחיים טובים. או חיים טובים, או בעזרת השם שהוא יתחתן, או כל מיני דברים כאלה. יש לו כל מיני סוג של פניות. איך? חזק וברוך, בגלל זה ללמוד תורה לשמה זה דבר מאוד מאוד נדיר. זה מה שמסביר הרב. ואם תלמד תורה, אומר רבי מאיר, במשנה באבות, מי שלומד תורה לשמה, זוכה לדברים הרבה. אז בגלל שאנחנו לא זוכים לדברים הרבה, הראיה שאנחנו לא לומדים תורה לשמה. אם אני לומדים תורה לשמה, היינו זוכים לדברים הרבה. אז אם אני לומד תורה לשמה, רק לשמה, בלי לחשוב על בריאות. רק לשמה הכוונה, רק כי הקדוש ברוך הוא ציווה אותי. ואני עושה את רצונו. אבל באים באופן אוטומט. אתה צודק, אז אנחנו צריכים לשנות את האוטומט הזה. זה כל המטרה. זה נקרא ללמוד תורה עם תחיל אורחים, עם יראה ואהבה, כמו שלמדנו בכל הפרקים הקודמים. ללמוד תורה עם יראה ואהבה. וירדה ונתלבשה בה בכל העולם ועולם. אומר כאן בעל התניא שהשכינה הייתה בשמיים, ואחרי שמשה רבנו בנה את המשכן, אז הוא בנה במשכן הזה כמה וכמה אגפים במשכן. איפה המקום הכי מקודש במשכן? שהכהן הגדול נכנס לפני ולפנים, ביום הכיפורים, איך זה נקרא? קודש הקודשים, חזק וברוך. קודש הקודשים, אמרנו, הגוף שלנו, החיים שלנו זה כמו המשכן. איפה שורה קודש הקודשים? במוח. המוח שלנו זה מבחינת קודש קודשים. ואם חס ושלום, אמרנו קודש זה אחד, קודשים במיעוט רבים זה שתיים. יש שלושה קדושות שאסור לעזוב אותם לעולם. קדושת המחשבה, קדושת הדיבור וקדושת המעשה. אם אני אהיה קדוש בשלושת הדברים האלה, זאת אומרת, אני יכול לעשות לקדוש ברוך הוא משכן. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, לא בתוכו, בתוכם, בכל אחד ואחד מאיתנו, הקדוש ברוך הוא רוצה לשרות. אבל איפה הבסיס, המשכן, המרכזי, איפה קודש הקודשים של המשכן? במוח. שהמוח אמרנו זה שיא המחשבה. אם בן אדם חושב איזה מחשבה, חד ושלום זה יהודי, או מחשבה להרע למישהו, או מחשבה לא טובה על בן אדם, או מחשבה אפילו רעה חד ושלום על החיים שלו, אוטומטית, אין, הוא לא יכול לשרות שם הקדוש ברוך הוא במשכן הזה. ככל שתחשוב מחשבות טובות, ומן הסתם זה יגרום לך לדבר דיבורים טובים. נכון, כמו בשיר מחשבות טובות, דיבורים טובים, כמו שאומר רבי נחמן, אז ממילא הקדוש ברוך הוא יותר יכול לשרות בך. זה העיקר, זה המטרה בעבודת השם. ככל שתרגיש את הדבר הזה, כל הזמן שמלווה אותך. והרב פה אמרנו, זה דיברנו, כן? ואומר הרב ככה, סיכום, שמה שחשוב לדעת, לא משנה מאיזה מקום אתה בא, לא משנה באיזה מקום אתה שקוע, ברגע שיש לך החלטה של ברזל, המוח שלי שולט על הלב, אני מחליט, זהו. אני מחליט, ובעזרת השם בורא עולם אתה תעזור לי, במסקנה שאין ייאוש והשם אוהב אותך כמו שאתה, איך שאתה. ככה בורא עולם רוצה אותך. אל תסתכל על עבודות השם של אנשים אחרים.
תשמע, למה אני לא כמו הצדיק הזה? למה אשתי לא כמו הרבנית ההיא? למה הילדים שלי לא ככה מסיימים מסכתות כמו שהילדים שלו מסיימים? כי זה העבודה שלך וזה העבודה שלו. ואל תנסה לך להיות חקיין. החקיין היחיד שאתה יכול להיות זה רק לבורא עולם. זה החקיין היחיד שאתה יכול להיות. לחקות את בורא עולם. אנחנו חקיינים. כמו שכתוב בתומר דבורה, כמו שהקדוש ברוך הוא מנהל את העולם הזה על ידי מידות, תהיה דומה לו. מהו רחום אף אתה תהיה רחום. מהו חנון אף אתה תהיה חנון. רק אחד אתה יכול לחקות בעולם. רק את מי? רק את הבורא עולם. נסה לחקות אותו. כמה הוא רחמן, כמה הוא מעביר על מידותיו. איך? מה עם קנאת סופרים? קנאת סופרים הכוונה, היום הקנאת סופרים שלנו היא כבר לא לשם שמיים. פעם קנאת סופרים באמת היה לשם שמיים. ככה גם מחדד את זה הרב חיים. הרב חיים רבי אומר דבר כזה. קנאת סופרים, יש בן אדם אומר, בוא'נה, תשמע, מה זה סיים את כל הש"ס? הוא לא באמת למד את כל הש"ס. או סתם אומר, כן. הכוונה, קנאת סופרים שלנו היום היא באמת קנאה. בוא'נה, איך הוא הוציא ספר? הוא לא רוצה להשתדרג לעלות אליו, הוא רוצה אותו שהוא למעלה, להוריד אותו אליו למטה. זה הכוונה, זה באמת קנאה. אבל אם הוא אומר, וואו, בעזרת השם, תראה איך הוא סיים, וואלה, תאמין לי, מה אני לוקח את עצמי, גם אני בעזרת השם רוצה ללמוד גם כמוהו, ושיהיה לו ברכה, ושיהיה לו הצלחה, ושיוציא עוד 1,000 ספרים. איך? ההסתכלות לא נכונה. איזה? הרי למה אתה לומד תורה? כן. בסופו של דבר יש תוצאה. לעשות את הרצון של הקדוש ברוך הוא, זה התוצאה. התוצאה היא התנהגות שלך, יכולת ללמוד ולא לזכור. אתה גם לא צריך לזכור. לא, למה לא? לא עליך המלאכה. כן. אין הכי נמי, אבל אתה צודק. למשל, הקנאה שלי זה קנאת סופרים, זה הדרך שהבן אדם מייצג את החיים, שהיא מגבילה... מתי אני אגיע לזה? מתי אני אגיע לזה? זה מה שאתה אומר. מתי יגיעו מעשיי למעשה אבותיי? עכשיו אמרתי לאלון, איך אני מוצא את הדרך, כל אחד יש לו דרך שונה, כן. לעבוד על המידות האלה בדרך שמתאימה לי. איך אני מוצא את זה? אז כל אחד מוצא את עצמו. כל אחד מוצא את עצמו. אני מוצא ואני נופל. לא, כולם נופלים. אתה לא נופל, אתה לא בדרך. אז איך אין אני דבר מוצא? כזה. חייב ליפול, אמרנו, חייב ליפול. מי שלא נופל הוא לא בדרך, צדיקים. אין דבר כזה לא נופל. הדרך שלנו היא מלאה נפילות. ואם בן אדם לא יבין שהדרך שלו מלאה נפילות, הוא בכלל לא יבין שהוא בדרך. אין דבר כזה תמיד להיות בהיי. נכון, זוכר עם הווינקר? עובד, לא עובד, עובד, לא עובד, ככה זה עובד. ככה זה עובד. אם תמיד הווינקר עובד, מה זה אומר? שאחד מהפיוזים שרופים באוטו, אז הוא נורא תמיד דולקת. על האורות ראשיים, זה תמיד איך? עובד. על האורות ראשיים, זה תמיד עובד. לא, כמו וינקר, אבל יהודי זה כמו וינקר, זה הכוונה. אתה רוצה להיות פרוז'קטור, גולן, מה אתה רוצה? אתה תמיד עובד. זה השאיפה אבל. אמת, אמת. אם בן אדם, איך כתוב, בן אדם צריך להבין תמיד, בכל צרתם לא צר. מה הכי מפחיד בדרך הבן אדם? שהוא לבד, נכון? איזה מפחיד זה להיות לבד בבית. גם הגמרא אומרת, המהלך היחידי בלילה, הרי זה מתחייב בנפשו. לבד זה מפחיד. תחשוב שאתה לבד באיזה מקום. כל שכן בלילה, כל שכן מקום של הסתרה, מקום של לבד. אני לא רוצה להיות לבד. גם בן אדם הוא לא רוצה להיות רווק. לא טוב להיות האדם לבדו, עשה לו 10 כנגדו. אבל אם בן אדם באמת יבין בתוך תוכו שהוא לא לבד, והשם יתברך איתי והוא מלווה אותי, והוא כל הזמן היה איתי, והוא כל הזמן מלווה אותי, בכל צרותם לא צר. אומר רבי מנחם מנדל דמריבן, הוא אומר דבר יפה. הוא אומר, בכל צרתם לא צר. אם אתה תבין שבכל צרה שיש לך, לקדוש ברוך הוא גם צר עכשיו, והוא איתך, עמו אנוכי, בצרה, בכל צרתם לא צר, ויש כאלה גורסים, בכל צרתם לא צר. זאת אומרת, יש עם למד ו' לא צר, ויש עם למד א' לא צר. מה הכוונה? אומר רבי נחמן מנדל דמריבן, זה לא סתם ככה כתוב. הוא אומר, בכל צרתם לא צר, אם אתה תבין שאתה לא לבד, שאתה נמצא בצרה, הקדוש ברוך הוא גם הוא נמצא בצרה, עמו אנוכי בצרה, אני לא לבד. יש פה מישהו שמלווה אותי, יש פה מישהו שתומך בי, יש מישהו שנמצא איתי. אז אם אתה תגיע לדרגה הזאת, אתה תבין שבכל צרותם, לא צר, לא צר לי בכלל. בצרה אני לא רואה צר. למה אני לא רואה צר? כי השם יתברך נמצא יחד איתי. אם אתה תצליח להבין שקודם כל לא צר, שהוא יחד איתי, אז יהיה לך לא צר. שום דבר לא יקרה לך. אתה מבין? יש מישהו איתך בסיפור. נכון, איך אמא סיפרה לי שהרי יש לנו, אמרתי לך, בן דוד חטוף. אז אמרתי לה, מה עושים איתו? מה אומרים? כאילו, מה אומרים למשפחה? אז באים אליהם, נכון? קצינים, קצינות נפגעים, עושה לה פנקקים, נקה לה את הבית, היא כל הזמן איתה בתוך הבית. סגן אלוף, יושבים יחד איתם, בתוך הבית, עוזרים להם, מסדרים להם, תומכים בהם, מדברים איתם, כמו בת שלה הפכה להיות. היא שורצת כל הזמן סביבה. למה? כי יש מישהו איתי פה בצרה. מרגישים פה תמיכה, מרגישים פה, אנחנו ביחד. מרגישים ביחד. אני שמעתי היום דבר יפה. אתם ידעתם שעיריית תל אביב, היא מתקשרת לכל תושבי תל אביב. זה לא ידעתי, זה פלא פלאים. וואו, אני פעלתי מזה נורא. עיריית תל אביב מתקשרת לכל תושב תל אביב. שלום אדוני, אתה צריך משהו? ככה. אתה צריך משהו? אז אמרתי לו, מה זאת אומרת? מישהו איתנו בעבודה. אמרתי לו, מה זאת אומרת? מה יקשור אליך? הוא אומר, כן, ככה גם בקורונה זה היה. מתקשרים אליך, יכול להיות אתה איזה זקן, אתה איזה ערירי, אתה צריך אוכל. הוא אומר, השכן שלי אמר, כן, אין לי אוכל, אין לי כלום.
הוא אומר, באים אליו, כל יום היו מביאים לו אוכל, היו מביאים לו פעם בשבוע 10 פרחים, היו יושבים איתו, ככה הוא אומר לי, תשמע, זה פלא פלאים, מטעם העירייה, הכל התנדבות. בחולון אין את זה? אני לא יודע, אין את זה בחולון, אמרתי לו, תשמע, יש דבר כזה? היינו בלוויה של עינב, כן. אשתו של אור, אז מהעירייה. שנקשבה נגיד להם מחסר. חילקו מים ונרות נשמה ופרחים ודאגו. תראה מה זה, זה מחמם את הלב. שמע, זה מחמם את הלב. יש סעוד, הגראובר הזה, גראובר, לא זוכר, החרדי ההוא שתמיד עושה בשביל החיילים, נכון? עכשיו הוא עושה ספה לחיילים, ראיתם? הוא בא עם משאית ענקית, עם מלא בריכות ספה עם ג'קוזי כזה, וממלא להם את זה עם מלא, לא ראיתם את זה? עם קצף כזה, קצף אמבט, והחיילים קופצים וזה, עושים אשקלון כאילו בתוך הבסיס. ספה נייד, הוא מטייל בין בסיסים. הוא עושה להם ספה והם נהנים, הם שם להם שירים, וזורקים להם גלידות. שמע, איזה פלא פלאים. כן? כביסה, בא, סמיטריה. כן, סמיטריה של כביסה. אתה מרגיש, שמע, יש פה נתינה, יש פה דברים יפים. הנה לירן שלנו, הצדיק מהבית כנסת, גם עושה עוגות. כן, זה כיף, אתה יודע. אתה מביא עוגה, נותן לך, הוא מטייל בשבילך. הולך, זה דבר יפה, זה דבר גדול. הנתינה הזאת, הנתינה. אתה מרגיש שאתה יחד עם בן אדם, טעם של בית. אוקיי, לא מבין לך רוג הלך בשקית הזאת של רבי שמעון. אתה יודע, עוגה של בית, ככה, טעם, שקית פיסטוקים, שקית גרעינים. אתה יודע, אתה מפתח גרעינים ככה בשבת. יש לך פה טעם. אז מסביר בעל התנא שהמשכן נקרא משכן, כיוון שהשכינה שורה בתוך המשכן. ואמרנו שאוהל שיקן באדם, שכל המטרה של הקדושה תהיה דווקא בתוך האדם, הוא קודש קודשים, זה 3 קדושות, קדושת המחשבה, קדושת הדיבור וקדושת המעשה. ככל שתהיה קדוש יותר, שבכל עולם ועולם, בכל אחד מהעולמות, יש כמה אמרנו, אצילות בריאה, יצירה, עשייה. כך זה גם אצל האדם, המוח נמצא למעלה בראש, זה נקרא קודש הקודשים. פה הכל צריך להיות נקי, הכל צריך להיות ברור, כמו אצילות. אצילות זה אצלו יתברך. אמרנו בריאה זה עולם שנקרא כולו בריא. יש בו מעט מן הרע. יש בו, בוא נגיד, 1% רע, אבל יש בו 99% טוב. יצירה זה חצי טוב, חצי רע. עשייה, איפה שאנחנו נמצאים, כל כולו רע. זאת אומרת, עשייה זה כל כולו רע, רשעים גוברים בו וכל כולו מלא קליפות וסדרה אחת. אתה עולה עולם ליצירה, זה חצי טוב, חצי רע, כמו 50-50. אתה עולה לבריאה, זה לשון בריא, זה 99%, הכל טוב, יש פה מיעוט של רע, כמו הדרגה של הבינוני של בעל התניא, והאצילות זה רק אצלו יתברך. זה מלשון אצלו. שם זה הכל 100% פיור טהור מהשם יתברך. כמו שכתב בזוהר הקדוש ובעץ חיים שהשכינה היא מלכות דאצילות. השכינה, מקור השכינה, איפה היא נמצאת? היא במלכות של האצילות. אמרנו יש לנו חסד גבוהה תפארת נצח עד הסוף מלכות. מלכות זה התחתון ביותר. זה בעצם השלב הבא כדי להיכנס לעולם הבריאה. מה יש מתחת למלכות? חוכמה, בינה, דעת של בריאה. יש לנו יצירה. יש לנו אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. אז מתחת לאצילות, השיבר של כל האצילות זה המלכות, ומשם זה יורד לעולם הבריאה, לתוך החב"ד, חוכמה, בינה, דעת, ומשם יורד ל10 ספירות כולם. ככה זה מאציל. איך? גבוה מאיתנו, אני מסתכל עליך ואני לא הבנתי כלום. לא, בסדר, אחרי זה תראה את השידור החוזר. אנחנו מדברים על זה כבר כל הספר, כן? שלא תחשבו שאני מקובל. הכל תקשיב, הכל אני כל פעם חושב פתרונות איך עושים. רגע, שנייה, קודם כל תדע את הדרך, אחרי זה תראה איך עושים, כן? זה כמו איזה ילד, זוכר מה אמרתי לך, שילד בא לאבא שלו בגן רחוב, אבא אני גם רוצה פלסטיק כזה. מה זה פלסטיק? פלסטיק. אנחנו הולכים לאושר אתה משתמש בפלסטיק, אנחנו הולכים לגליד אתה משתמש בפלסטיק. אני גם רוצה פלסטיק כזה, בוא'נה, הפלסטיק הזה קונים בכל מקום. מה זה? פלסטיק הזה זה כרטיס אשראי. עכשיו אתה מסביר לילד, שומע, זה כרטיס אשראי. אבא, מה זה כרטיס אשראי? תשמע, כרטיס אשראי, אתה יודע, צריך שיהיה לך כסף בבנק, ואתה מגייץ את זה, ואם אין לך כסף בבנק, הכרטיס אשראי לא יעבור. אבא, מה זה בנק? מה זה חשבון? אני גם רוצה חשבון, אני גם רוצה בנק, אני גם רוצה כסף, אני גם רוצה... מה אבא אומר לו? שומע? סתום את הפה שלך, תתרכז באחד ועוד אחד, בעזרת השם תגדל, יהיה לך חשבון בנק, תעבוד, יהיה לך כרטיס, יהיה לך פלסטיקים, אל תדאג. אבל אנחנו רוצים לדעת, כאילו, ואנחנו בעוד אחד ועוד אחד, כאילו, הבנו מה אני רוצה להגיד? אבל אתה מלמד אותנו מה בסופו של דבר יקרה, אבל אני לימדו אותי שהדרך היא הרבה יותר חשובה במטרה. לא, מצוין, אז תלמד את הדרך. אתה מתרכז רק במטרה, אני רוצה אותך מגיל לזה. אבל העיוני זה לא המעשי. נו, אז אנחנו בדרך, מה יש לך? לא, אני מסביר, העיוני זה... כן, אבל שים לב, בן אדם לא יכול לעלות על הרכב אם הוא לא עבר תיאוריה, צדיק. בן אדם לא יכול לעלות על הרכב אם הוא לא עבר תיאוריה. טייס לא מטיס מטוס לפני שהוא לא עבר 3 שנים שהוציאו לו את הנשמה מכל הכיוונים בקורס טייס. הוא לא עלה בכלל מטוס. נראה לך שעוד יתנו לו לטוס באוויר? נראה לך? לא, אני חייב, בשביל מה אני בקורס טייס? בשביל מה? מה המטרה שלי? בקורס טייס?
תטוס! כן, כן, נשמע. באמת טוס, נשימה, זה קורס טיסה, זה, איך אומרים, קורס טייס, 3 שנים, מה שאתה בכלל, אם עברת, אז יאללה, קדימה, בוא תטוס. אבל יש לך זה סימולציות, ויושב על כיסא, והכל אילוסטרציות, וסיפורים, והכל מדמה, הכל בכוח הדמיון, כדי לראות באמת אם אתה יודע להתמודד עם זה. ווואו, וסיורים, וניווטים, והדמיות, וכל מה שעובר עליך ביום יום, כדי שיוקו לאי ואולי. אתם יודעים שטייס, הוא עושה פעם בשבוע מילואים. פעם בשבוע. זה רנט הזיכרון. פעם בשבוע הוא עושה מילואים. יש לי חבר כזה, הוא מנהל חשבונות בחברה מאוד גדולה, אז יש איתו אחד שעובד איתו, בן 32 צעיר, והוא אומר, כל שבוע, אני אומר, איפה אתה כל שבוע? אז הוא אומר, אני טייס, אני כל שבוע. יש לי טיסה. הוא חייב לעשות טיסה פעם בשבוע. הוא אומר, תמיד לא הבנתי את זה. עכשיו, אני מבין כמה באמת הוא היה צריך את ה... לא, בטח שהם משלמים לו על זה, אבל הוא כל שבוע הוא עושה טיסה, בטח. כל שבוע, תחשבו מה זה, יש לו 4 ימים בחודש, שפעם בשבוע הוא חייב לעלות על המטוס ולבצע טיסה. כן. לא סתם טיסה בשמי הארץ, כאילו כל פעם. תרגיל כזה, וכל שבוע יש לו מפגש. זה כל החיים ככה. אז זה בחינת אור אינסוף ברוך ובחיות שמאיר לעולמות. לכן אומר הרב, שווה להפסיד הכל בעולם הזה. בתים, ברזלים, קרקעות, כסף, העיקר שלא יהיה לך הסתר פנים מהשם. בשום פנים ואופן שלא תרגיש לרגע נסתר מהשם. אם חס ושלום יש לך הקפדה או הקפדה על יהודי, תמיד תשמור על קשרים בריאים. לא חשוב מה עשו לך, כל הזמן תוותר. ביזו אותך, תוותר. נתנו לך על הראש, תוותר. תוריד את הראש, לא כי אתה פרייר, כי אתה לא רוצה חציצה עם הקדוש ברוך הוא. אם יש לי הקפדה בלב על יהודי, אז מה זה אומר שהיהודי הזה הזיק לי? ומהדיוק זה הזיק לי, אז נמצא שאני עובד עבודה זרה ויש לי חציצה עם מול הקדוש ברוך הוא. סליחה, זה לא עבודה זרה, זה הוא. הוא תמיד בוחר להיפגע, הוא תמיד בוחר לקחת ללב. תמיד אתה צריך לזכור, זה לא הוא, זה בורא עולם, זה לטובתי. למה? כי בורא עולם אוהב אותה. כל דנימה דקה. אומר רבי נחמן בליקוטי מהר"ן, אני מקריא לכם. ליקוטי מהר"ן, תורה כמה? קמ"א. בתורה, סליחה, בסימן ו', בתורה כמה הכוונה זה התורה הראשונה, בסימן ו'. עיקר התשובה, שימו לב, באדם שבורח מהכבוד ומעט בכבוד עצמו ומרבה בכבוד המקום, אזי הוא זוכה לכבוד אלוקים. כל מי שבורח מהכבוד, מה הכבוד עושה? רודף אחריו. כי עיקר התשובה, ואי אפשר לזכות על זה אלא על ידי תשובה. מה זה תשובה? אומר הרב, מה זה תשובה? זה לא לבוש ציצית, לשים כיפה, להסתובב ברחובות. מה הכוונה? עיקר התשובה שישמע ביזיונו, ידום וישתוק. כי ידום זה בלב, ישתוק זה בפה. כי לית כבוד בלא כף וכף הוא הכתר מבחינת תהיה בחינת תשובה. זה העיקר בעבודת השם. שיהפוך את מה? את המענה שהוא רוצה להשיב לשתיקה. אנחנו בדרך כלל, רוב העולם שותק בפה. מיעוט מאוד מכל העולם נודם בלב. מה זה נודם בלב? אין לי בלב אבל כלום אפילו. מישהו צעק עליך בבית כנסת. אמרת, תעזוב, זה בור עולם, אני לא עונה לו. אבל כל פעם שאתה רואה אותו, אתה נזכר בזה. זה טבע, אני בן אדם, זה קופץ לי, זה עכשיו עולה לי ללב. ישר אני נזכר בזה. אז בדמימה בלב, אני אפילו צריך להאמין שבלב אין לי עליו שום דבר. אפילו בלב אין לי עליו שום דבר. רוב בני אדם לא עונים כי הם שותקים בפה. אבל מי אמר לך הם לא עונים כי הם לא עונים בלב. זה העיקר של התשובה של הבן אדם. וגם שלא יהיה בליחה אפילו גרגיר אחד על יהודי, וזה יכול לעשות לך מחיצות שלמות והסתר פנים וחבל. כי אם אתה מגיע למצב שאתה יכול לצעוק להשם שעות והשם לא יענה לך, למה? כי יש בינך לבין השם מחיצות. וככה צריך לראות. זה כמו לדוגמה שיש בן אדם חומצה בעין. איזה שורף זה השם עליכם. אם אדם היה יודע לדוגמה של לדבר לשון הרע, זה כמו לאכול שרץ. נכון, איך בן אדם אומר, תשמע, אני לא אוכל את זה, זה לא גוש קטיף. זה לא גוש קטיף. אתה צודק, אתה לא אוכל את החסה הזאת, שמה, אתה אוכל בני אדם. אתה אוכל בני אדם, אתה מדבר על אנשים. הבעיה שהוא לא מודע, אז הוא לא מרגיש את הנזק. נכון, בן אדם לא מרגיש את הנזק. הוא רק אמר לעצמו, מה כבר אמרתי? רק אמרתי ככה וככה, רק אמרתי. נכון, זה כמו אחד אומר, תשמע, לקחתי סכין של שחיטה. לקחתי חזיר, מה אתה רוצה? הוא מפריס פרסה. חזיר מפריס פרסה? מה רע? שחטתי אותו גם שחיטה כשרה כמו שצריך. מה? הוא לא טרפה לפחות. כן, או כמו אנשים שטסים לטורקיה, לפחות אכלתי פרה. פרה זה ממין טהור, או אכלתי תרנגול. כן, אבל מי שחט אותה? זה... השוחט הטורקי. כן. שחיטת בית יוסף. כן, לא בית יוסף, זה הרב מחמוד. לא הרב מחמוד, כן, זה הרב מחמוד. אז הוא צריך ככה להרגיש עם עצמו. כן, הוא תמיד רוצה לתרץ לעצמו את התירוצים האלה. לכן זה נקרא דבר השם. דבר השם אמרנו שאתה
תשים לב שכל מה שיוצא לך מהפה זה הדיבורים של הקדוש ברוך הוא. דבר השם תמיד לשיטת בעל התניא זה ההלכה. האדם שבקיא בהלכה ויודע את ההלכה והוא תמיד איש של הלכה. אז הוא יודע מה הקדוש ברוך הוא רוצה, אל תקרא הליכות אלא הלכות, איך הקדוש ברוך הוא הולך יחד איתו. אני רוצה לעשות את דבר השם. אין בור ירחת, אין עם הארץ חסיד. עם הארץ הוא לא יכול להיות חסיד, כי הוא עם הארץ, איך הוא יהיה חסיד? הוא לא יודע איפה הוא מניח את התפילין, הוא מניח את התפילין כאן. אתה צריך לדעת ההלכה כדי להניח את התפילין. אתה רוצה להיות חסיד, אתה רוצה לקיים את המצוות כמו שצריך, אתה צריך לדעת איך הם מקיימים את המצוות כדי לקיים אותם כמו שצריך. אבל אם אתה לא בקיא בתיאוריה, נכון? אם אתה לא יודע איך להטיס מטוס, איך תטיס אותו? מה, זה ללחץ על כפתור? זה כמו אחד נכנס, לדוגמה, למקום של הטייס, תגיד לי, מה זה הכפתור הזה? מה זה הכפתור הזה? אז הטייס מסתכל עליו, מה אומר לו? תגיד לי, בכל 3,000 כפתורים, אתה יודע מה הם אומרים שזה מעניין אותך מה זה הכפתור הזה? כשאתה שואל מה זה הכפתור הזה, אתה אומר דווקא מכל 2,999 כפתורים. זה יש לך עליהם תשובה. רק הכפתור הזה מעניין אותך מה זה הכפתור הזה, נכון? ככה, אנחנו תמיד שואלים לקדוש ברוך הוא, בוא עולם, מה התכוונת פה? רגע, וכל מה שהתכוונתי במשך כל הבריאה, מבריאת העולם, אתה מצליח להבין? רק את הדבר הזה אתה לא מבין. למה אשתך ככה מפריעה לך? או למה הילדים ככה מציגים לך? או למה אין לך פרנסה? או למה התבטלה לך עסקה? או למה, לא יודע מה, קיבלת קנס? רק זה מפריע לך, אבל כל שאר הדברים, ברוך השם, אתה מבין את כל מכלול הדברים. זה מה שמשביע הרב, ככל שבן אדם יזכך את עצמו יותר, כל החומר שלו מזדכך אוטומטית. כל החומר. אתם יודעים, פעם אחת היה מחירה פומבית. רצו להחזיק את המוסדות של החזון איש. אז עשו מחירה פומבית של המשקפיים של החזון איש. הרי מה הדמות של החזון איש? איך מציירים את החזון איש? המשקפיים שלנו, משקפיים שחורות עגולות. כאלה שחורות כאות. אתם מכירים את התמונה של החזון איש? תמונה של חזון איש זה משקפיים כאלה עגולות שחורות. זה בוואטסאפ שאתה שולח לי. לא, יש תמונות שלו מפורסמות. התמונה המפורסמת שלו, שהוא ככה, כן, רבי שקר אליץ, עם משקפיים כאלה שחורות. אז עשו דינר כזה, ועשו מחירה פומבית. גולן, בוא תשב פה, אתה כמו הילדים המופרעים האלה שלא יכולים לשבת על בן אדם. הסתכלת עליו, הפרעת לכולם, ואתה כאילו, איך אומרים, צדיק, יסוד העולם, אני לא עושה כלום. הפריע לכולם פה, אני שם עשה לי סחרחורת, אני בכלל לא מורכז. בוא תשב פה, תאמין לי, תהיה רגוע. תאמין לי, זה יעשה לך טוב לנפש. אז בוא תשב פה. קום, אמרתי לך, יש שיעור עם גולן, יש שיעור בלי גולן. זה הכוונה, יש שיעור בלי גולן. זה המשפט, הבנתם? שימו לב. יפה מאוד, אשריך, אוהבים אותך. הקיצר, אמרנו, עשו מחירה פומבית עם החזון איש. אז זה היה איזה אחד, כמה מכרו את המשקפיים האלה? אחד אמר 5,000, 10,000, 20,000, סיימו את זה בסוף ב-300,000 שקל. למה המשקפיים של החזון איש של עוד 300,000? משקפיים, לא יודע מה, של דוד, אתה לא תשלם עליהם גם שקל. איך תקנה גם משקפיים? אתה לא נכנס לאופטיקה אלפרין, כמה עולה? 300, 400, 1,000, 500 שקל. כמה עולה? 300,000 שקל משקפיים! גם אותו אחד שקנה בכלל לא עושה משקפיים. שאלו אותה, מה אתה צריך את המשקפיים האלה? נכון, אתה רוצה להחזיק תורה והכל, אבל מה המשקפיים האלה? הוא אומר להם, המשקפיים האלה רק ראו תורה, רק ראו יהודי. הם היו קודש! המשקפיים האלה, אני רק ייכנס לארבע אמות שלהם, אני מאמין שכל מה שאני מצטער בחיים יהיה לי. הרב בניהו שמואלי, יש לו חגורה לבנה מיוחדת. ממי הוא קיבל אותה? מהרב שלו, מהרב כדורי. הרב כדורי קיבל את זה ממי? מהבן איש חי. הרב כדורי קיבל את זה מהבן איש חי. הוא שם את זה רק בימי הרחמים והסליחות, בימים, אתה יודע, 10 ימי תשובה, יום כיפור, ראש השנה. הוא אמר להם, תדעו לכם, מיליונים ייתנו לי על החגורה הזאת, אני לא אמכור אותה בחיים. אני שם אותה, אני מרגיש סופרמן. זה חגורה, זה קראטה-קיד. זה כמו גרטל כזה, הבנת? זה למה? כי, תשמע, זה של הבן איש חי. זה משהו שהתקדש איתו, הוא הפך אותו לא מוצר, זה לא חגורה ב-50 שקל. זה הפך להיות מוצר קודש. זה לא משקפיים בחומרים של 100 שקל באופטיקה. זה משקפיים של החזון איש. בן אדם לוקח את הדברים לכאורה הכי פשוטים שיש, הוא מקדש אותם. כל מי שנכנס לדלת אמות של הבח, של הבית חדש, צדיק לפני 500 שנה, לפני 450 שנה, בתקופה של הרמה, רק מי שנכנס לתוך דלת אמות שלו, היה מתרפא אוטומטית. אומרים סגולה, מי שרצה להיות בריא, מה עשה? אם הוא לא יכל להיכנס לתוך הדלת אמות שלו, אז תמיד היה לו מלא חורים כאלה קטנים בסטנדר. מה זה היה כל החורים האלה? הגבאי שלו היה לוקח, מגלף לו חתיכה כזאת קטנה מהסטנדר, אמר, שימו את זה בתה, תערבבו ותשתו את התה. וכל אחד ששתה את התה הזה, כולם נהיו כי הסטנדר הזה הוא רק ספק תורה, כל היום תורה. הרב שטיינמן לא החליף את הכיסא מעץ מאז שהוא עלה לארץ. 70 שנה, הכיסא מעץ. אומרים לו, שמע, אתה כבר בן 104, בוא תחליף כיסא, נביא לך ככה. מתנדנד כזה, אתה יודע, כי זה כיף. הרב קניבסקי לא החליף את המיטת סוכנות שלו. שי שהם לא החליפו.
זה, אתה יודע, לזכך כמה שיותר את החומר. החומר הזה חי בנס. לא יודעים איך הוא חי. איך תעשה איזה חומר, איזה רמונט, משהו. נכון, דולר של הרבי. כמה הוא דולר של הרבי? דולר אחד, מוכרים אותו ב$7,770. $770. דולר אחד, יש מכירות פומביות, מי שרוצה לקנות, לדוגמה, אתה רוצה ביד 2 להשיג כל מיני מוצרי אספנות כאלה, הדולר שלו כבר הגיע ל$7,770. כמעט 30,000 שקל, בוא נגיד 25,000 שקל. דולר אחד! מה קרה? איך הגעת לזה? איך פי 7,770? יש לו ערך, יש לו סימבולי, זיקחו את זה. תחשוב, מסתובבים מיליונים של דולרים כאלה בעולם, מיליונים. הרב היה מחלק אלפים כל יום בקבלת קהל. תחשוב כמה זה, במשך עשרות שנים, לא אחד או שתיים, עשרות שנים. דולר של הרבי, זה זיקח את הכל. אז לכאורה לקח דבר שהוא מאוד מאוד גשמי, יש משהו יותר גשמי מדולר. אתה קונה עם זה בגלה, אתה קונה עם זה קפה. זה דולר, מה זה דולר? זה כלום. אבל הדולר הזה פתאום קיבל ערך מוסף. אנחנו צריכים לקחת את הדברים שהם מאוד מאוד חומר, ולהפוך אותם למה? למאוד מאוד רוח, למאוד מאוד מקודשים. מי קובע את הקידוש הזה? דווקא האדם עצמו, פה למטה בתחתונים. על דרך משל שבאדם הדיבור הוא מגלה מחשבתו הסתומה. איך יודעים אם בן אדם מה יש לו במחשבה? עד שהוא לא פותח את הפה, אתה לא יודע מה יש לו בראש, אתה לא יודע מה יש לו בלב, אתה לא יודע מה עובר עליו בכלל. למה אתה לא יודע? כי הוא לא פותח את הפה. ברגע שהוא יפתח את הפה, אתה תבין איך אומרים, טוב, מי זה הבן אדם. לכן כתוב בפתח אליהו, מלכות, פה. חזק וברוך. המלכות איפה היא? מתמרכזת בפה. כי מילה בסלע, משתיקותה בטרין. זאת אומרת, מילה שאתה אומר, אתה מקבל סלע, בוא נגיד 100 שקל, אתה שותק, תקבל 2 סלעים, תקבל 200 שקל. עדיף לשתוק מאשר לדבר. תמיד, זה אגב חוכמה שתיקה. ונעלמה לשומעים. הוא אומר פה הרב, שהאצילות, המלכות האצילות שאמרנו, היא מתלבשת בהיכל קודש הקודשים דבריאה, שהיא חוכמה בינה דעת דבריאה, אמרנו מתחת לאצילות, זה ממשיך לחוכמה בינה ודעת של בריאה, שזה עולם מתחתיו. והיא בהתלבשותן, כשהחוכמה של בינה ודעת של העולם הבריאה, בתוכה מלכות אצילות מתלבשת במלכות דבריאה. זה יורד מלמטה, ואז יורד עוד הפעם ליצירה, ואז זה מגיע אלינו כאן לעולמות שלנו. ונבראו הנשמות והמלאכים שבבריאה. מלאכים, הם מצליחים להיברא בעולם היצירה. זאת אומרת, עדיין בן אדם הוא הרבה יותר גדול ממלאך. מלאך הוא סטטי, הוא קבוע, אין לו זכות בחירה. הוא כמו, נכון שיש מכונות. היום כבר לא מייצרים, אין בן אדם שמייצר מכוניות לדוגמה. מכוניות, הכל זה מכונות. הכל זה מכונה, אין טעות אנוש. כי אנוש, אדם מהו? הוא מועד. אדם הוא מועד לעולם. הוא תמיד יכול לעשות לנו איזה פדיחה. תשמע, שכחתי, וואו, איזה קטע, נכון? כמו הרופאים שכחו סכין בתוך הבטן, אתם מכירים את הסיפורים האלה? זה בן אדם, זה לא מכונה. כמה כבר מכונות היום עושים ניתוחים? עדיין צריך את הבן אדם, אבל בבן אדם יש גם הרבה טעויות אנוש. אז זה ההבדל בין מלאך לאדם, היתרון שלו, ונתתי לך מהלכים בין העומדים. העומדים זה המלאכים, אתה מהלך בין העומדים. יש לך יתרון שאתה מהלך, שאתה יכול להתקדם בעבודת השם, שהם סטטיים. אם אתה תעבוד הקדוש ברוך הוא בתחיל ורחימות, אתה יכול להגיע לעולם הבריאה. אוקיי, אתה יכול להתקדם בעולמות. על ידי תחיל ורחימות שכליים, לא טבעיים. תהיה בסטטוס טבעי, גם תקבל, איך אומרים, דבר שהוא טבעי. הקדוש ברוך הוא משגיח על הכל. שמעתי סיפור ממש יפה. מה זה השגחה פרטית כל כך מדהימה, שסיפר היה אחד שהיה לו בית קפה, מסעדה כזה, קפיטריה באשדוד. וזה היה בתקופה של הקורונה. התקשרה אליו יום אחד איזה מישהי, שלום וזה, יש לך בית קפה, ככה שמענו, אנחנו פה במשרד, אנחנו 30 בחורות, אני המנהלת פה, אני הבעלים של המשרד הזה. אז מחר אנחנו עושים פה הרמת כוסית, אני רוצה להזמין למחר בבוקר 30 ארוחות בוקר, מפנקות כאלה, לכל העובדות שלי פה, פנק אותם. חביתות, גבינות, ירקות, קישים, קיש בטטה וקיש פטריות. אז הוא אומר, אין בעיה, גם עכשיו המצב של העבודה לא מי יודע מה, תודה רבה, מתי להיות אצלך? ב9 בבוקר. איך את רוצה לשלם? היא אומרת לו, אני אשלם בכרטיס אשראי. את רוצה לשלם עכשיו, רוצה לשלם מחר שתקבלי? את לוקח עכשיו. את רוצה בתשלום אחד? תשלום אחד, אין בעיה, תספיק תשלום אחד. אומר, אין בעיה, העביר לה את הכרטיס אשראי, אמר לה מחר, השליח שיביא לך את כל הדברים ב9 בבוקר, גם מביא לך את הקבלה, את החשבונית ואת הכל. טוב, ברוך השם, פותח את העסק ב7:30 הבוקר, מתחיל את ההכנות, כל הדברים, אתה יודע, צריך להגיע אליי ב9. 8 בבוקר, תוך כדי שהוא בשיא של ההכנות, קבל טלפון מראש הכולל בשכונה. איפה שהוא מתפלל, יש שם כולל. אז הוא אומר לו, מה קורה צדיק וזה, מה איתך? אתה יודע, יש לנו כולל וזה, אתה מתפלל איתנו כל יום. אז יש פה בחור, ברוך השם, ככה לא כל כך עם הרבה אמצעים. והוא, ברוך השם, היום עושה סיום מסכת בשעה טובה ומוצלחת. אז אני ככה מנסה, איך אומרים, לנסות לראות
איך אפשר לארגן ככה, שיהיה פה שמחה כזה, ככה להרטיב את הגרון, אנחנו פה 30 אברכים, אנחנו רוצים ככה 30 ארוחות בוקר, 30 גבינות וזה, אתה יודע, אבל תרומה, לא... אין לנו כסף פה, זה אנחנו כולל, ואתה יש לך בית קפה וזה, אם יכול להיות וזה. אז הוא עשה לעצמו חשבון, שמע, מה אני כזה גרדן? אתמול הביאו לי, יש לי רווח. הרווחתי. שמע, לכבוד בורא עולם, היה לו גם מזכרה אותו שבוע. הוא אמר, יאללה, בעזרת השם אני אעשה לעילוי נשמת, שיהיה להם בהצלחה, בלב שלם. אז הרב אומר לו, הלו, אתה איתי על הקו, כי כל זה הוא חושב בינתיים, תוך כדי שהרב מדבר, מה אתה אומר, אני אגיד לו כן, לא אגיד לו כן, אני אגיד לו, אני יכול לתרום 10, יכול לתרום 20, יכול לתרום חצי. הוא אומר לו, אתה יודע מה כבוד הרב? עליי, בלב שלם. אני אעשה, בכל מקרה אני כבר עושה, בכל מקרה אני בפעילות, כל מה שאני אעשה, אני אעשה דאבל. אני אשלח את השם, הוא אומר, אני צריך את זה בשעה 10, הוא אומר לו, אין בעיה כבוד הרב. הוא אומר, אני תוך כדי אתן גז על ה-30 שלה, אני אסיים, אשלח את השליח, יחזור, ייקח איתנו את ה-30 שלו. אותו דבר אבל אני אתן להם, בעין יפה. כמו שהיא הזמינה ורסתה, בעין יפה, לא יצמצם להם. אותם גבינות, אותם רטבים, אותם סלטים, בדיוק אותו רמה. אמר, בורא למה אתה יודע כמה אני עושה את זה לשם שמיים. איך שהוא מנתק איתו, איך שהוא מנתק. הוא אומר, לא עובר רבע שעה, שעה 8:15. מי הוא מקבל טלפון? מהבחורה היא, שהזמינה מאתמול. ואית לו, שלום, מה קורה? אמר לה, כן, אנחנו עכשיו ממש לקראת ההכנות האחרונות. וואו, אני מצטערת שעכשיו אני מודיעה לך. אמר, מה קרה? אמר, אל תשאל, אחת מהעבודה אצלי, כל הלילה הייתה עם חום, וכנראה שהיא נדבקה בקורונה, ובדקו. עכשיו אני צריכה לשלוח את כל המשרד שהיא ללכת לבדיקות, זה היה בדיוק בשיא של הקורונה. אני צריכה לשלוח את כל המשרד שהיא ללכת לבדיקות, אנחנו לא נגיע למשרד, ואני גם בעצמי צריכה ללכת. ואני יודעת, עכשיו זה החוסר אחריות מבחינתי, שאני מודיע לך ב8:15, כבר אתה בעצמך, איך שאני אתן לה טלפון, אמרת שאתה בשיא של ההכנות, כבר עשית, כבר הכנת, כבר הכל. אני לא רוצה את הכסף חס ושלום בחזרה. אני לא רוצה את הכסף, אני לא רוצה זיכוי, אני לא רוצה כלום. מבחינתי, אני אישה מאמינה, אני יודעת שהכל זה משמיים, תרום את זה. תרום את כל... ככה לא יודעת, תתרום את זה לעילוי נשמתי, סתם. תתרום את זה, אמרה לה, גברת, זה כבר תרום. כבר תרמנו, היא אומרת לה, מה זאת אומרת כבר תרמנו? אז הוא מספר לה את כל הסיפור, היא פשוט מתפעלת, וואי. הוא אומר, תביא לי שמות, אני אצרף אותך לשמות, תתפעל הולך בכולל. היא אומרת, וואו, איזה יופי. איזה כיף, וואו. חשבתי שסתם ככה זה ילך לבטלה, והכל ילך לפח, והכל, ולא לך למי לתת. הכל מדויק. איך אומרים, כמו לכל טיל יש כתובת, לכל חביתה יש כתובת. לכל רוטב 1000 פעמים יש כתובת, שטבח שמולד. הכל מדויק. אני אתרום לך את הכל אני תורם לך. ובמקום להגיע אליה ב9:00, עשה ככה את הכל בכיף, בנונשלנט, הביא להם, ברכו אותו מעל הגג. עשה לה סרטון, אמר לה, תראי איזה יופי, כמה תרמת, כמה עשית. שבן אדם נותן באמת מכל הלב. בן אדם נותן חצי, מה הוא מקבל? חצי. בן אדם נותן והוא מרגיש נפגד, אז הוא מקבל. הוא יקבל, לא שהוא מקבל, כי אחרי הכל הוא נתן. אבל הוא יקבל גם בצורה של נפגד. כאילו, כך. מה שנקרא הלחם של בושה. נעמד לכיסופה. אנחנו קיימנו מצוות, אז על המצוות שעשינו אנחנו צריכים לקבל שכר. אבל השכר שאנחנו נקבל תלוי איך עשינו את המצווה. אם העיקר חסר מן הספר, אם קיימת את המצווה, לא עם שמחה, לא עם פנים מהירות, לא עם כיף. איך אומרים, אנחנו מתפללים כי יש תפילה. נכון, אנחנו מניחים תפילין כי צריך להניח תפילין. אנחנו קוראים ברכת מזון כי אכלנו לחם. מה לעשות? אכלנו לחם, אז אנחנו עושים ברכת מזון. אנחנו לא שמחים מזה. אנחנו לא רוקדים מזה, אנחנו לא נהנים מזה. אמרתי את זה השבוע, תמיד הרב חיים רבי מדייק את הנושא הזה בנושא של תפילה. הוא חזק מאוד בנושא של תפילה. תשמע, הוא מרסס אנשים. הוא ממש קנאי לנושא של תפילה. אז הוא תמיד מתעצבן. הוא נתן שיעור במושב בן זכאי. אז הוא אמר, אין דבר כזה, התגדל והתקדש שמר הבא. אין דבר כזה, מה זה התגדל והתקדש שמר הבא? התגדל והתקדש. הוא דופק ככה על השולחן. שמר הבא. לא התגדל והתקדש שמר הבא, אתה בולע פושין. התגדל והתקדש. שמר הבא. בעגלה ובזמן קריב. ואם הוא אמן, אם תגיד בעגלה ובזמן קריב, אם הוא אמן, בעלת הבית. עובד, איך שתקרא לזה. בעגלה ובזמן קריב. ואם הוא אמן, מילה במילה, כמונה מרגליות. שאני מתפלל תפילת 18, אני לא בחולון. אתם לא מכירים אותו אומר את זה? כל דרשה אומר את זה. אני לא בחולון. אני אומר, השם שפתי תפתח רופא גיטי לתך, ואז אתם לא מכירים את הסימנים האלה שהוא עושה? אני לא כאן, אני עכשיו בגלקסיה. אני עף בשמיים, ככה, אני מדמיין את עצמי עף בשמיים,
והנה הגעתי לקודש הקודשים, אני בתוך ההיכל, מול הפרוכת, מול הכפורת, בתוך ירושלים, ואני מדבר עם בורא עולם, השם, שפתיי יפתח, ופי יגיד תהילתך. תראה איך בן אדם מתפלל, ויש בן אדם עובד בתפילה. זה עבודה. יש בן אדם מברך ברכת מזון. הזן את העולם כולו מזון, אבל אם בן אדם מברך, הזן את העולם כולו, בטובו, הוא מדבר עם בורא עולם, תוך כדי התפילה. בחן, בחסד, ברחמים רבים, נותן לחם לכל בשר, כי לעולם חסדו. ובטובו הגדול תמיד לא חסר לנו, ואל יחסר לנו מזון תמיד לעולם ועת. הוא חי! ויש בן אדם, גם ההרגשה פותח. פותח את רגליך, את ידיך, את אצבעותיך. הוא בכלל בעולמות, הוא לא פה, הוא לא בכלל, הוא לא כאן. הוא פותח את רגליך, הוא מזבא לכל חיי רצון. כן, אז הוא צריך לחיות את זה, בדבקות. הוא תמיד בדיוקים האלה של התפילות, מילה במילה. אצלו תפילת עמידה זה 12 דקות. חזרה 12 דקות. אנחנו עושים תפילה עם חזרה ב-12 דקות. זה פלא פלאים. והלוואי וחזרה בתפילה תהיה 12 דקות. אז לאט לאט, הוא אומר, אתה צריך לעשות מזה עסק. תפילה זה עניין של עסק, איזו עבודה שבלב, ואומר זה תפילה, זה הדף הראשון במסכת תענית. אתה צריך להתחבר לדברים, לדבר, לדובב אותם. הנה עכשיו הפרשה שלנו יפה, שיחת אבות, יותר מתורתם של בנים, יותר מהתורה אפילו של אברהם, יצחק ויעקב. תראי כמה העריכו בשיחה של אליעזר עבד אברהם. עם לבן, עם רבקה, עם יצחק, עם אברהם, בוא נשמע מה קרה, תשמע איזה ניסים, איך קפצה לי הדרך, תשמע מה קרה, הבאתי לה את הנזמים, הבאתי לה את הזר, מה כל כך הרבה פסוקים? 3/4 מהפרשה רק הפסוקים של השיחה שלו. הבנו, כל הלכות שבת, ומה הם נלמדים? מסמוכים. כתוב לשמור את יום השבת, וסמוך לזה כתוב את כל תל מלאכות שבת, את מלאכת המשכן. אז אמרו מהסמיכות, מה כל התל מלאכות, ה-39 מלאכות, האבות מלאכה שהיה אסור לעשות בכל המשכן, אותו דבר גם אסור לעשות ביום שבת. וואו. הלכות ברכות, בכלל לא נלמדים, הלכות ברכות זה רק נלמד מקל וחומר. כל מה שכתוב בתורה, זה רק כתוב ואכלת ושבעת וברכת. לא כתוב שהכל המדברו בורא פרי עץ, בורא פרי אדמה, לא כתוב את כל הדברים האלה. ספק ברכות להקל, ספק דאורייתא לחומרא, אין לא כתוב הדברים האלה. לא כתוב את כל זה. תשמע, אולי זה ברכה שאינה צריכה. תלמד 7 שנים הלכות ברכות בכולל, גם לא תצליח להבין את כל הנושא של הלכות ברכות. וכל זה בכלל לא כתוב בתורה. רק דברים מקל וחומר, אומרת הגמרא במסכת ברכות, ומה אם בן אדם מביא לך איזה משהו, אתה לא תגיד לו תודה? אז תגיד תודה לקדוש ברוך הוא. קל וחומר, זה המסקנה של הגמרא. כאילו, פשוט שאתה צריך לברך. ומכל זה כל כך הרבה הלכות יש. ובדברים שהם עבודת השם ממש, הוא לא עושים את זה עבודה. וזה עיקר העבודה שלנו. ככל שנדגיש את זה, לנו, כל הזמן כמה שיותר. כמה שיותר. איך? מי תיקן את הברכות? חכמים, כנסת ישראל, הם תיקנו את הברכות. כן, זה לא כתוב בתורה. הם גם תיקנו את הנושא של נוסח התפילה. שאנחנו צריכים לעשות דברים לשם שמיים. לפעמים המציאות מביאה אותנו לעשות לשם שמיים. נכון? רבי חיים זוננפלד, הוא היה רבה של ירושלים. הוא פעם אחת בערב שבת, הוא ראה שהגיעו איזה 3 גבירים, לבושים, איך אומרים, כמו שצריך, ככה, כולו אומר כבוד, כל אחד נראה איזה משהו מפואר כזה, איזה פנסי. אז הם שאלו לו, תגיד, יש איפה להתארח פה? אז הוא אמר להם, כן, אני יש לי בית הערכה, אבל אצלי שבת, כל אחד זה 2,000 שקל. מה 2,000 שקל? בוא נראה, במלון 5 כוכבים יכול לשלם 2,000 שקל. הוא אמר, אצלי זה כמו מלון 5 כוכבים, אבל כל ראש, 2,000 שקל. הם היו עשירים גדולים, לא היה אכפת להם. אמר להם, אצלי זה כמו בית מלון. אמרו לו, יאללה. אבל הסתכלו עליו, איך אומרים, בעין, מקולקלת, כאילו, בוא'נה, זה רב זה, מה, הוא לא מתבייש? תעשה הכנסת אורחים, מה, אתה לא כמו אברהם אבינו? הזמינו אותם אליו הביתה, פותח להם ינות, אמרו לו, לא, יש לך עין יותר יקר? הוא אומר, תשמעו, זו עוד תוספת. תדע, עוד יותר יקר. תפנה לנו פה בבקשה, תעשה לנו פה. מה זה המצעים האלה? תביא מצעים יותר טובים, מביא להם פוחים, מביא להם כל מה שהם רוצים, ורק מבקשים ממנו, כי מה? הם יודעים שהם צריכים לשלם, אז וואלה, אם משלמים, אז לפחות בוא נהנה. אמרו לו, מה עם קינוח, מה עם פה, והוא מביא להם, והוא יצא, עלו 10 קילו בשבת הזאת. רק אכלו, והוא כל שניה אומר להם, אין בעיה, נוסיף לחשבון. כל אחד מחשב לעצמו, צריך לצאת לכל אחד משהו כמו איזה 3,200, 3,300 לכל התוספות שהם שמו ינות וויסקי ועוד כל מיני קינוחים וכל מיני דברים כאלה ותוספת בקריות והכל, כי כל דבר אומר להם תוספת. אמר, אין בעיה, תביא. באו סוף השבת, באו לסגור איתו חשבון, אמר להם, מה אתם עושים? אני לא לוקח לכם כסף. אמרו לו, מה אתה צוחק עלינו? אמר, מה נראה לכם, שאני אקח לכם כסף? אמר, אבל כל השבת דיברתי איתנו על הכסף, כל השבת אמרת לנו, זה עוד 200, זה עוד 300, זה עוד תוספת. הוא אומר להם, ברור, אם אני הייתי מביא מעצמי,
אתם לא הייתם רוצים לקחת. אם הייתם אומרים, בואו תתארח אצלי, הייתם מתביישים לבקש ממני יין, הייתם מתבקשים לבקש ממני וויסקי, הייתם מתביישים לבקש ממני תפוך, הייתם אומרים, הכל בסדר, אנחנו מסתדרים, כבוד הרב, תודה רבה, מה שאתה נותן לנו הכי טוב בעולם, הייתם מתביישים להתארח אצלי. אני רציתי להגיד לכם שהכל עולה פה כסף, למה? שתרגישו בנוח, שתבקשו ותבקשו כדי שאני אכניס אתכם בלב רחב. יש אנשים כאלה? הם הסתכלו עליו עד עכשיו בעין כל כך רעה, פתאום העין שלהם כביכול יצא מהמקום. הוא גרם להם, איך אומרים? לסחרחורת באמונה. סחרחורת! שמע, הוא עשה לנו סחרחורת. הוא אומר, אתם יודעים למה עשיתי לכם את זה? כי רציתי שתרגישו שאני חייב לכם. בדרך כלל שאתה מארח בן אדם, מה הוא מרגיש? לא נעים. תשמע, מה אני אבקש ממנו עכשיו קפה? אני רגיל בבית שלי לשתות קפה כל אחרי סעודה. מה עכשיו אני אגיד לו, אין לך מי חם, תעשה לי קפה, מה אין לך סוכרזית? לא נעים. אתה הולך לבית מלון, סליחה, מה אין פה קפה? מה אין פה אספרסו? למה? מגיע לי, מה, אני שילמתי, מה זה? אתם הבטחתם מ2-4, יש קפה ועוגה. מה, אני שילמתי, אז מגיע לי. אבל אם אתה מתארח, אתה מתבייש. אז הוא אמר, אצלי, זה בית מלון, בואו תשלמו. הם הכירו את הטריקים הצדיקים האלה, הם הבינו איך המוח היהודי השתבש מול העד עובד. ככה אנחנו צריכים להיכנס לזה, ממש ככה להרגיש את זה. איך? בסוף לא שימו גול, אמרתי תגיד, זה לא עלה. גולם בלחץ שעקצו אותו. וגם מספירת המלכות של עולם הבריאה, נמשך התלמוד שלפנינו. אומר המקרא מול העשייה, המשנה מול היצירה, והגמרא מול הבריאה, והקבלה מול האצילות. זה כמו הפרדס, פשט, רמז, דרש, סוד. זה בדיוק אותם עולמות כולם. והאדם שלומד תלמוד, לא משנה באיזה מסכת, העיקר שהוא עוסק בתלמוד, הוא זוכה להערה הזאת. כל אחד שנוגע. בגלל זה תיקן, המערכו, בשם רבנו האריזל, את כל הסדר של חוק לישראל. חוק לישראל יש לך את הכל, יש לך תורה, נביאים, כתובים, משנה, גמרא, זוהר, הלכה, מוסר, הכל יש לך שמה, את כל השבעה רבדים האלה, שאתה יכול לגעת בכל התורה כולה בכללותה, לפי סדר הלימוד היומי. וזה הכל מסודר לפי הקבלה, לפי הסוד, הכל מתוקתק, מה שנקרא, לפי הסוד. וככה זה, יש לבן אדם הזה. ויש אדם שיש לו המוח שלו הוא קל וחריף, יש אדם שהמוח שלו אטום. לא עלינו, נכון? אז הוא לא מבין כאילו כל דבר. אז אתה רוצה עכשיו שהוא יהיה פיקח? עכשיו זה כבר קשה. למה? כדי לפתוח את המוח, לפתוח את השכל, מה צריך? הרבה, איך אומרים? זה נקרא מסאז' רוחני. מסאז' רוחני, הכוונה, צריך לפתוח לו את המוח לאט לאט. זה לא ביום אחד. זה לא, תשמע, אני לא קולט. אם אני לא קולט, אז אני הולך. ככה מספרים על הסטייפלר. הסטייפלר עד גיל 17, אבא של רב חיים קניבסקי. אתם מבינים מה זה? אתם אחוזים איתי? אבא של רב חיים קניבסקי, הוא לא היה קולט כלום. יום אחד בא איזה גביר אחד מאוד מאוד גדול, והוא רצה לחתן את הבת שלו עם איזה אחד התלמידים. הוא אומר לו, תן לי איזה תלמיד כזה טוב. אז הוא התחיל להצביע על כולם, הוא אומר, זה המתמיד, זה אחוכם, כל אחד נתן לו איזה שם כזה, ואז הוא הגיע לסטייפלר, הוא אומר לו, זה המבקש. הוא אומר לו, מה זה מבקש? מה זה מבקש? הוא אמר לו, כל יום אחרי סדר הלימוד, הוא הולך ליד ההיכל, ומבקש ומתחנן מבורא עולם ובוכה דמעות, שיתחיל לקלוט הגמרא, הוא לא קולט כלום. אני משאיר אותו פה כי אני מרחם עליו, הוא פשוט לא מפסיק להתחנן לבורא עולם. תן לי להבין את הגמרא, אני לא מצליח להבין כלום. תן לי להבין את הגמרא, אני לא מצליח להבין כלום. ובגיל 18 נפתח לו כל מעיינות החוכמה. הוא מעיד על עצמו שהוא לא הבין כלום מהחיים שלו. היום רואים ילד, דוגמה בגיל 9, 10, כיתה ד', ה', ו', תשמע, אני לא מתחבר לגמרא, אני לא מבין כלום. מה אתה צריך לעשות? לבקש, תבקש מזה, בורא עולם, אני יודע, זה החוכמה שלך. זה הגדולה שלך, זה השכל שלך, תן לי להידבק בזה, אני רוצה להבין את זה, אני רוצה להיות... הרי זה החוכמה שלך. אני יודע שאם אני אעסוק בזה ואני אדבין את זה, זה יפתח לי את כל השכל, אני רוצה שזה יהיה לי מתוק, שזה יהיה לי כיף, שזה יהיה לי הנאה מזה. כי אחרי הכל זה להתעסק בשעשועים שלך. יש צדיקים שכל כך זיכרו את עצמם, הרב עובדיה, אם אשתו לא הייתה אומרת לו, שומע, אתה חייב לאכול, הוא לא היה אוכל. פלאשים, ביבי נתניהו, כתבים, בלגן הוא על הספר. אם לא בא אליו, הבן שלו, הרב משה יוסף, אומר לו, אבא, ביבי פה, ביבי. יש מלא סרטונים כאלה, הוא שם את המשקפיים, מה שלומכם. הוא פשוט היה מתנתק במציאות. נכון, היה קבוע, היה לו סדר כל יום שישי בשושנים לדוד, זה בית כנסת, היה להם שם ספרייה מטורפת, עם ספרים נדירים, לא כמו היום שיש הכל בגוגל ואוצר החוכמה והכל, היה לו ספרים נדירים ממש כמו איזה אוצר חוכמה כזה, אז הגבאי נותן לו את המפתח, והוא היה עולה לעזרת נשים, ושקט שם מכניסת שבת, מכניסת יום שישי, עד כניסת שבת. שעה לפני כניסת שבת היה מגיע הביתה, מכניס בגדים כדי ללכת לבית כנסת. אשתו נתן את כל השקט.
אז הייתה מביאה לו ארוחת צהריים, מביאה לו דגים שהוא בישלה לשבת, הייתה מביאה לו מנה דגים. היא שמה לו את הדגים על השולחן, והולכת, אפילו לא הייתה שמה לב. והגבאי כל פעם היה מחזיר את הצלחת הביתה. כשהוא מחזיר את הצלחת הביתה, הצלחת הייתה נקייה, מבריקה. אז הוא אומר לה, בוא'נה, תשמעי, חרב אוהב את הדגים שלך, האורגנית, הוא לא משאיר אפילו רוטב בצלחת. היא אומרת לו, מה זאת אומרת? היא אומרת, תראה, זה נקי לגמרי, ליקוקים יש פה. היא אומרת, אתה שומע, אני מגישה לו את זה בליל שבת, הוא עושה לי טובה שהוא מסיים חצי מהדג. איך אתה אומר שהוא מלקק? לא הגיוני. הוא לא הבין, כי אז רק פעם אחת הוא רק זרק לה את המשפט הזה. הוא אף פעם לא אמר לי את זה, שבועות שהוא מביא לה את הצלחת ככה. הוא אומר, אני אסתכל. הוא מסתכל, מסיץ מהצער, הוא רואה שחתולה נכנסת מהחלון על השולחן. הוא לומד, ויש פה חתולה, והוא לומד, ויש פה חתולה. מלקקת, שימה את כל הדג, הצלחת נקייה, הלכה, הוא בכלל לא שם לב שהביאו לו דג. והגבאי לוקח את הצלחת לאשתו, והיא חושבת שהוא אכל, הוא בכלל לא אכל. אומרים לו ב2:30 בלילה, אבא זהו, הגיע הזמן, חייב ללכת לישון. 2:30, אם לא אומרים לו ללכת לישון, הוא פשוט ממשיך ללמוד. זה עד כלות הנפש. החזון איש היה לומד עד שבום היה נופל. הוא לא ידע מתי הוא צריך להפסיק. כשהוא הבין משמיים מתי צריך להפסיק, אז בום הוא נפל. האיברים של הגוף שלו כך הם מזוכחים שכבר עשו את הכל. אמרנו, זוכרים את החידוש שאמרנו ביום שבת? אמרנו שאברהם אבינו בא הקדוש ברוך הוא לבקר אותו. אז הלך לבד, נכון? הקדוש ברוך הוא בא לבקר אותו, אומר לו, מחילה, בורא עולם, יש לי פה ביקור, יש לי פה הכנסת אורחים, אני הולך להכניס אותם. אבל בורא עולם פה נמצא איתך. אומר רש"י, מכאן גדולה הכנסת אורחים יותר מקבלת מן שכינה. אז הוא שואל בעל התניא, מאיפה אברהם אבינו ידע את זה? אנחנו יודעים מהסיפור של אברהם, שגדולה הכנסת אורחים יותר ממה? יותר מקבלת מן שכינה. מאיפה אברהם אבינו ידע את זה? מה אתה קם ככה לבורא עולם הלכו בפנים? איך? אומר בעל התניא שפשוט האיברים שלו קמו והתחילו ללכת לבד. הוא היה כל כך מזוכח, הוא אמר, אם הגוף שלי הלך בצורה פרטית לבד, אז זאת אומרת שמשמיים רוצים את זה. הגוף שלו פשוט רצון השם, נכון? אנחנו אוטומטית, אנחנו רק שומעים דברי תורה, ואנחנו נרתמים, מה זה אומר? שהאיברים שלנו הם כל כך מזוכחים, אנחנו פשוט נרדמים. נכון, אתה רוצה סגולה להירדם? שניים מקרא אחד תרגום. סגולה לשינה? קבל על עצמך ספר תהילים. כן, אוטומטית נרדם. ככה, טוב, אני קיבלתי עצמי ספר ראשון של תהילים, ספר שני של תהילים. עוד לא אמרת תהילים, אתה כבר, איך אומרים, אתה כבר בתהילים, אתה כבר העלית את כל הנשמות כבר למעלה. אתה כבר נרדמת, אתה כבר לא איתנו. אתה רוצה סגולה לשינה? תקרא קריאת שמע למיטה במיטה, בשכיבה. בדוק תירדם. תקרא תיקון חצות בשכיבה. בדוק תירדם, מה יש לך? מה אתה קורא תיקון חצות בשכיבה? אתה תירדם. כן, תשמע, אתה יודע, תוך כדי ככה. תוך כדי. סגולה להיות כחולה. כן. זה העיקר בעבודת השם. בכל הנפילות שלנו תמיד לזכור את זה. תמיד אנחנו צריכים לזכור את זה. השלה הקדוש אומר דבר מעניין. הוא אומר, תדע לך, כל דבר קשה שיש בחיים, לדוגמה לידה. נכון, תדעו אם יש איזה לידה שהילד היה קשה לו לצאת. האישה חושבת שעוד רגע הוא יוצא. הייתם פעם בלידה כזאת? אומרת האישה, זהו, אני מרגישה שהילד יוצא. אז היא בודקת לה, אומרת, איזה יוצא? כולה פתיחה 2 אצבעות. מה 2 אצבעות? הוא כבר בחוץ. היא אומרת לה, גברת, יש לך עוד זמן, תתחילי, איך אומרים, קחי לך כמה מנדרינות ולכי לטייל. והיא בסרט שזה מאוד לצאת. זה בלגן, וזירוזים, ודחיפות, והכל, זה נקרא יושבת על המשבר. הוא אומר השלה הקדוש, משבר זה אותיות מבשר. עומד לצאת פה ילד צדיק גדול. למה? כי המניעות שהוא יצא זה בזכות הקשיים והניסיונות, ככה זה גודל הקדושה שיוצאת. ככה הוא מסביר את זה. כל דבר קשה שאתה עובר בחיים, אם תצליח לעבור אותו, מחכה מאחוריו אור גדול. זה כמו שאמר דוד המלך בתהילים, המכסה שמיים בעבים. למה? מה הוא מכין? המכין לארץ? מטר. לא יורד גשם בשמיים כחולים. בן אדם יוצא בבוקר, רואה שיש שמיים כחולים. זה אומר שיהיה גשם היום? נדיר, נכון? אבל אם בן אדם רואה ככה שמיים שחורים, ככה אפורים כאלה, עבים, הקדוש ברוך הוא מכסה שמיים בעבים, אתה יודע למה? הוא לא רוצה סתחרה חס ושלום. כי ככה הוא מכין לארץ מטר. אישה סובלת 9 חודשים, למה היא סובלת, והקאות ובחילות והכל, ובדיקות ושיגועים, והרופאים שגים לה את השכל כדי שמה? המכין לארץ מטר, מחכים לך פה ילד, מחכה לך פה תינוק, מחכה לך פה זהב, מחכה לך פה יהלומים. ככה אתה צריך לזכור את זה, כל הזמן. אמרנו היום בשיעור, גולן פשוט לא שמע את השיעור, אז אני אגיד את זה בשבילו. אז עקסנו אותך, גולן, אתה אפילו לא הקשבת. אז
אמרנו שרבי מנחם מנדל מרינוב אומר שיש לנו הרבה שאלות בעבודת השם, אבל שאלה, איך כותבים סימן שאלה? כפוף, נכון? סימן שאלה זה דבר שהוא כפוף. וסימן קריאה, איך כותבים אותו? בצורה ישרה. הוא אומר, בן אדם, גם שאם יש לו שאלות על הקדוש ברוך הוא, כל השאלה צריכות להיות מאיזה תובנה? תובנה של כניעה, תובנה של וואו, בורא עולם, וזה לא... השתבח שמולה, מרוב שיש לי שכל כזה קטן, אני לא מצליח להבין אותך איזה גדול אתה, איזה ענק אתה. מצוין, זו שאלה טובה. אבל אם בן אדם אומר, הוא שואל שאלה עם סימן שאלה וסימן קריאה, זה כביכול כמו תימה. בורא עולם, למה זה מגיע לי? מה? כאילו, איך אומרים, הוא צדיק יסוד עולם, יש לו שכל כזה גדול, והוא לא מצליח להבין את בורא עולם, כי הם אותו דרגה, הוא ובורא עולם בדיוק אותו דבר, אז הוא לא מצליח להבין, למה זה קרה? למה זה קרה? בורא עולם, מה? איך זה קורה דבר כזה? תראה איזה עוולה, אל אמונה ואין עוול. סימן קריאה זה עניין של ביטחון. סימן קריאה צריך להיות זקוף. זה השם יתברך, זה לטובתי, באבסולוטיות, בביטחון מלא. אבל שאלה, כפיפות. מה הכוונה? בעולם, תשמע, אתה ענק, לא מצליח להבין אותך. על אבא לא שואלים שאלות. בורא עולם הוא נותן את כל התשובות. בורא עולם אתה, נכון, יש הרבה שאלות בעבודת השם. הרבה אנשים שואלים, יש שאלות, איך זה יקרה, מה זה קרה, למה זה קרה, מה היה, איפה היה. בורא עולם יודע בדיוק את הכל, הוא מכיר את כל המסלול, הוא מכיר את כל המבוך, כי הוא מלמעלה. מי שהולך בתוך מבוך, והוא לא יודע להסתכל עליו מלמעלה, הוא ייתקע במבוך כל הזמן, הוא לא יודע איך לצאת מהמבוך. אבל ברגע שהרמת רחפן מעל המבוך, אז מסתכלים מלמעלה. נכון, עכשיו יש מלא רחפנים כאלה מלמעלה, מזל"טים, כל מיני דברים כאלה. אומרים להם עוד 100 מטר יש שם מחבל, עוד 200 מטר אחורים יש שם פעילות. כי הפעילות חייבת להיות בלילה. יש להם, נכון, יש להם ראיית לילה, אז בן אדם שהוא בעל חי, לא רואים אותו בצורה של ירוק בלילה, רואים אותו בצורה של כתום. אז ישר קולטים אותו, למה יש פה תזוזה? אותו אחד שרץ בלילה, מה הוא חושב? מירות, אף אחד לא רואה, אין חושך פה, איזה יופי, אני יכול לראות עליהם RPG. אבל הוא לא מבין שבמשקפות האלה, מה רואים אותו? רואים אותו בצורה כתומה. אי אפשר להתחבות מזה. אצל הקדוש ברוך הוא, לילה כיום יאיר כחשיכה כאורה. אצל השם יתברך, לילה ויום זה אותו דבר, זה שווה. אבל דווקא בלילה הקדוש ברוך הוא רוצה אותך. להגיד בבוקר חסדיך כולם אומרים. אבל אמונתך בלילות, דווקא שלא מסתדר, דווקא שלא הולך, דווקא שאתה נמצא בקשיים, דווקא בתקופות, איך אומרים? הקשות שלא מסתדרות, בניסיונות, שם הקדוש ברוך הוא רוצה אותך. נתתי לך נס להתנוסס. הקדוש ברוך הוא רוצה להגביה אותך, הוא רוצה לתת לך מתנה. אם בן אדם יראה אבן, והוא ייפול מהאבן הזאת, חבל. האבן הזאת יכלת לעלות עליה כדי לראות למרחוק. יש איזה מכשול לפניך בחיים. אם תעלה על האבן, נתתי לך נס כדי להתנוסס. יש לך פה מכשול, תעלה על המכשול, ואז יהיה לך תצפית הרבה יותר רחוקה למרחוק. אבל אם אתה תסתכל על התצפית, אתה תתקל בה, אז בום, אתה תיפול, אתה צודק. אז במקום ליפול מהניסיונות, אנחנו צריכים מה לעשות? לעלות על הניסיונות. איך עושים את זה? נכון? כל הזמן שואל, איך עושים את זה? זה רק תפילות ותחנונים, ולבקש מבורא עולם שימחל ויסלח ויעביר, ולהסתכל על כל, לראות כולם תמיד בעין טובה. אם בזה אנחנו מושלמים, נתחיל בזה, א' ב'. מה א' ב'? אני צריך לעשות שיעורי בית עם עצמו. האם יש לי קפדה בלב על יהודי? האם אני בשמחה כל היום? בדברים האלה. אז קודם כל אני צריך לטפל בזה. לטפל בדבר הזה. קודם כל לנקות את הלב מכל רבב. איך מנקים את הלב מכל רבב? תשמע, אני לא יכול, אני מקפיד על בן אדם, הוא לא יוצא לי מהלב. מה אני צריך לעשות? רק להתפלל עליו. להתפלל עליו, שיהיה לו רק דברים טובים. שיהיה לו ברכה, שיהיה לו בריאות, שיהיה לו פרנסה, שיהיה לו הצלחה. ורק איך אתה מנקה את הלב. גם אם אתה לא מאמין בזה, הדיבורים מולידים מציאות, אתה חייב לדבר על זה. ואם יש בו נקודות טובות, נכון, יש בו 90% רע, לשיטתך. אבל יש בו 10% טובים, תתמקד ב10% טובים. הוא עושה קניות לבית. וואו, איזה יופי. הוא עושה קניות לבית. איזה יופי. הוא עוזר לאשתו לשטוף את הבית. מצוין. הוא עוזר לעשות כלים. נכון שהוא צועק והכל, והוא עצבני, והוא לא אכפת לו מאף אחד, והוא לא... אתה צודק. הוא כעסן, הוא עצבני, הוא חסר סבלנות, אתה צודק. אבל יש בו גם נקודות טובות, תתמרכז בנקודות הטובות. והתבוננת על מקומו, אומר רבי נחמן בתורה רפ"ב, ואיננו. עוד מעט ואין רשע. תתבונן על הנקודה הזאת ותתבונן רק בה, רק בטוב. בדרך כלל זה בסביבה הקרובה שלך. השם גבולך שלום, חלף חיטים ישביעך. אם בגבול שלך יש שלום, לא בגבול עם עזה. עזוב עכשיו את עזה, עזוב עכשיו את הצפון. בגבול שלך, בגבול של החיים שלך, מי נמצא בגבול שלך? הורים, משפחה. הכי קרובים אליך. ההורים שלך, המשפחה שלך, העובדים שלך, המנהל שלך, פקיד שלך, לא משנה מה. שכנים שלך, הילדים שלך, הסביבה הקרובה שלך, האחים שלך, הגיסים שלך, לא משנה מי. כל הסביבה הכי קרובה שלך. אם בגבול שלך יש שלום,
חלב חיטים יסביח. חיטים זה מבחינת פרנסה, זה שפע. כמה הקדוש ברוך, איזה פרנסה בורא העולם ייתן לי? חלב זה המשובח ביותר שבחיטים, יסביח, יראו לך להיחנק מרוב פרנסה, אתה תהיה שבע כבר מרוב שפע. שבע. ולפעמים זה לא דווקא בכסף. לפעמים זה בנחת מהילדים, לפעמים זה פתאום בשלום בית, לפעמים פתאום זה במסירות נפש, פתאום זה ברוגע ובשווה שיש לך. יש בן אדם, הוא לא עושה איזה מיליונים, אבל הוא מרגיש מיליונר, איזו עשיר השמח בחלקו, הוא מרגיש שלא חסר לו כלום. ויש בן אדם הוא יעשה גם 40,000 שקל בחודש, אבל הוא תמיד מרגיש חסר, הוא תמיד מרגיש במרדף, הוא תמיד מרגיש וואו, אני חייב לקנות את השעון ההוא של 120,000 שקל, אני חייב לקנות את האוטו ההוא, וואו, של 500,000 שקל. אז גם 40,000 שקל בחודש לא יספיקו לו. הוא תמיד, איך אומרים, מרגיש רעב, מסביעו רעב, כל הזמן הוא רק רוצה להסביע אותו. וזה התפקיד שלנו בעבודת השם, להיות מרוצים מכל מה שעוברים לנו ביום יום. זה תכלית בריאת האדם, השבוע הסברנו את זה בשיעור. אם שמענו את השיעור של אתמול, אמרנו אתמול בשיעור שבבעל התניא הכרנו את פרק איגרת י"א, באיגרת הקודש. תשמעו שיעור חזק מאוד. איגרת י"א זה השיעור שלא מביא. איגרת הקודש, הסברנו אותה, ואמרנו איך אומר בעל התניא שאין רע יורד מן השמיים. ואם בן אדם מבין שיורד רע מן השמיים, והוא כופר בכל התורה כולה. ואם מאמין שאין רע יורד מן השמיים, אני צריך להיות בשמחה וחדווה כל היום תמיד. רק מי שמראה בעצמו שאין לו איזה משהו שהוא... יש לו מעט רע, יש לו מעט איסורים, כאילו... כי תכלית בריאת האדם בעולם הזה, הוא מסביר לך מה התכלית שלשמה נבראנו. להאמין שהכל זה בורא עולם לטובתי. זהו, זה התכלית. בשביל זה אני גם צריך להניח תפילין, לשמור שבת, לטף בציצית, לקיים מצוות. בשביל זה אני צריך לעשות את זה, אבל מה המטרה שלי? להאמין שהכל זה בורא עולם לטובתי. למה? כי הוא אוהב אותי. בתכלית הטוב להיטיב. הוא לא יודע לעשות רע, כי אין רע יורד מן השמיים. איך אין רע? מה אין אנסים, אין שודדים? מה כל השבת הזאת שהיה את כל הרציחות האלה, מה זה לטובה? אני לא יודע לתרץ את הקדוש ברוך הוא, אבל אין רע יורד מן השמיים. אני יודע את התשובה. איך זה? אני לא יודע. את התשובה אני יכול להגיד לך. אין רע יורד מן השמיים. אני יודע אם זה טוב, מה זה טוב, מה זה טוב, למה הוא כן, למה הוא לא, מה אני יודע חשבון השמיים. לא יודע כלום. רק מה שאני יודע זה לקרוא. השתבח שמו לעד, לפחות אנחנו יודעים לקרוא. ובתורה ככה כתוב, מה לעשות? ככה זה כתוב. אנחנו צריכים להאמין בזה, אמונה שלמה, אמונה מה מתחילה, איפה שנגמר השכל. לא מבין איך זה לטובתי, אבל זה בטוח לטובתי. צריך להאמין בזה, לראות את זה ולדעת את זה, זה תכלית הידיעה. תכלית הידיעה באמת להבין שזה בורא עולם לטובתי, לדעת את זה. לדעת את השם, אתה הורית לדעת כי השם הוא האלוקים, שיהיה לי דעת כזאת. לא יהיה לי דעת לחשוב שהשכן מציק לי ושאשתי מציקה לי ושאני צריך לעבוד על עצמי, ווואו, וזה עצבים, וזה קריזה, ווואו. תאמין לי, אם אני לא דתי, אני הורג אותו. אתם מכירים את האלה? פתאום יצא ממנו שהיד, פתאום יצא ממנו ערבי, מה קרה? איפה כל הדת, איפה כל היהדות, איפה כל האמונה, מה קרה? פתאום יצא ממנו ערבי. לא. נגמר השיעור. כן, ברוך השם, הנה גם הגיע הזמן, נכון? בעזרת השם, נזכר בשמחה כל החיים. הלוואי וניקח את הדברים, אנחנו אומרים, אני בכל אופן נתחזק מזה. ברוך ה' לעולם. אמן ואמן, רבי חנניה.